אמר ריש לקיש, בואו נחזיק טובה לאבותינו, שאלמלא הם לא חטאו, אנו לא באנו לעולם. שנאמר, אני אמרתי אלוהים אתם, ובני עליון כולכם, חיבלתם מעשיכם, אכן כאדם תמותון. בעצם באה הגמרא ואומרת לנו שאנחנו צריכים להגיד תודה רבה למי שעשה את חטא העגל, כי אם לא הוא היה עושה את חטא העגל, לא היינו באים לעולם. לכן מובן, הרי בסוגיה שעברה למדנו, למה הקדוש ברוך הוא כביכול הפיל את דוד לחטא בת שבע, להורות תשובה ליחיד, והפיל את עם ישראל כביכול לחטא העגל, להורות תשובה לרבים. למה? רש"י, למדנו, אומר רש"י, לא עשו ישראל את העגל, כלומר, גיבורים ושליטים ביצרם היו, ולא היו רואים להתגבר יצרם עליהם, אלא גזירת מלך, לשלוט בהם יצר הרע, גזירת מלך של הקדוש ברוך הוא שעשו העגל. למה? למה צריך עגל? באה הגמרא אומרת, אילולא העגל לא היינו באים לעולם. למה? כי לפני שעשינו את העגל, נאמר עלינו, אני אמרתי אלוהים אתם, ובני עליון כולכם. מה הכוונה? אלוהים אתם ובני עליון כולכם, זאת אומרת שאתם תהיו כמלאכי השרת, ומלאכי השרת לא מביאים ילדים, ואם מלאכי השרת לא מביאים ילדים, אז זה נגמר העולם במתן תורה. מתן תורה הגענו לתכלית. אמר הקדוש ברוך הוא עלינו בזמן מתן תורה, אני אמרתי אלוהים אתם ובני עליון כולכם, חזק וברוך. אתם עכשיו כמו מלאכים, אין אישה, אין ילדים, אין כלום, כולכם מלאכים. אומר רש"י, לא באנו לעולם שהיו כמלאכי השרת ולא יולידו בנים. לכן מזל כביכול שעשו את חטא העגל, כי אם לא עשו את חטא העגל לא היינו באים לעולם. לכן אומרת הגמרא, צריך להגיד תודה רבה לאבותינו שחטאו בעגל. אבל חיבלתם מעשיכם. מה זה חיבלתם מעשיכם? עשיתם את העגל, אכן כאדם תמותון, חזרתם להיות כמו אדם הראשון. הרי חטא העגל היה בדיוק חטא אדם הראשון, לא ניכנס עכשיו למה וכמה, בדיוק חטא אדם הראשון היה חטא העגל. לכן אכן כאדם תמותון, חזרתם להיות בני אדם שמולידים ויולדים, ולכן תגידו תודה לעם ישראל שעשו את העגל, כי אם לא היו עושים את העגל לא היו באים יותר ילדים לעולם. לכאורה אפשר להגיד משהו? כן. היינו רוצים שלא יהיה חטא העגל, שתקבל אותה תורה, שיהיה תיקון לעולם ונגמר הסיפור. נכון, אבל השם רצה אחרת. לא, בסדר. נכון, אמת, אנחנו עשינו מה שמוטל עלינו. הגענו למצב של מתן תורה, הגענו למצב של שלמות, בהיכן ישראל. אבל איך אתה רואה אחרי 40 יום עושים עגל, ואומרים לו אלה אלוהיך ישראל. איך יכול להיות? אלא מפה אתה רואה שהקדוש ברוך הוא גזר עליהם גזירת מלך, שיפלו בעגל בשביל שיהיה עוד ילדים. כי 3,335 שנים, 3,336 שנים ממתן תורה עד היום, כמה אנשים באו לעולם? דורות אחרי דורות. לכן כל הנשמות האלה שבאו לעולם ב3,000 שנה, הקדוש ברוך הוא רצה אותם בעולם הזה. לכן תגידו תודה לאבותינו שחטאו בעגל, כי אם לא היו חוטאים בעגל לא היינו באים לעולם. לממרא, דעים לא חטאו לא אהבו מולידים? אתה רוצה להגיד לי שאם לא חטאו בעגל לא היו מולידים? והכתיב ואתם פרו ורבו עד סיני. בסיני כתוב, אולי תגיד לי היו מביאים ילדים עד מעמד הר סיני, עד שנהיינו דרגה של אלוקים. אבל לכם מאמר סיני כתוב לך אמור להם שובו לכם לא עליכם. מה זה לא עליכם? לשמחת עונה. ערכם מתן תורה, הקדוש ברוך הוא אמר לכל עם ישראל, כל אחד חוזר הביתה לאוהל שלו להיות עם אשתו. חוץ ממי? משה. אתה פה עמוד עמדי. אתה נשאר פה. כן, כמו שאמרנו, אתה פה עמוד עמדי. אתה בפה תעשה מה שהם עושים בגוף. אתה רק בפה.
לכן שמחת עונה. אז אתה רואה שכן היו משתמשים עם אישה, אז למה אתה אומר שלא מביאים ילדים לעולם? למען ייטב להם ולבניהם לעולם, לאותם העומדים על הר סיני. אומרת הגמרא, נכון, אלה שעמדו על הר סיני עדיין היו משמשים, אבל הדורות הבאים שהיו באים אחרי מעמד הר סיני כבר לא יכולים להביא ילדים. למה? כי הם היו מלאכים. ואמר רבי לוי, מה דכתיב? זה ספר תולדות אדם. זה ספר תולדות אדם. וכי ספר היה לו לאדם הראשון? מה זה ספר תולדות אדם? היה ספר לאדם הראשון? יכול להיות דבר כזה? הרי התורה נכתבה מתי? התורה נכתבה במשניות, רבי יהודה הנשיא. אז איזה ספר היה לאדם הראשון? זה ספר תולדות אדם. אלא מלמד שהראה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, דור דור ופרנסיו. הקדוש ברוך הוא הראה לאדם הראשון, שהוא בעצם האבא של כל הנשמות שלנו, הראה להם את כל הדורות. הראה להם שבתאריך, היום, לא זוכר מה התאריך כרגע, ישבו יום אחרי חנוכה, ביום רביעי, ילמדו תורה, שמעון, רפי, נאור, כולם ישבו וילמדו תורה, ד' בטבת. זה הקדוש ברוך הוא הראה לאדם הראשון. דור ודור, מה יהיה, איך יהיה, מי יהיה, מה יהיה. רק דברים טובים או הכל? הכל. הגיע לדורו של רבי עקיבא, שמח בתורתו ונתעצב במיתתו. הוא ראה את רבי עקיבא ואמר, ולי מה יקרו רעיך אל מעצמו ראשיהם, ריבון העולמים. לי מה יקרו רעיך אל, זה כזה דבר, כזה נשמה, צריכה לעלות למעלה. אבל מה עצמו ראשיהם? ככה הורדת לו את הראש? בסריקות של מסרקות של ברזל, שהוא קורא שמע ישראל, שמוצאים אותו מהכלא ביום הכיפורים. זה מיתה של רבי עקיבא. לכן שמח בתורתו ונתעצב במיתתו. אמר, ולי מה יקרו רעיך אל מעצמו ראשיהם, ואמר רבי יוסי, אין בן דוד בא אלא שיכלו כל הנשמות שבגוף. מה הכוונה? יש עולם, בעולם העליון, שנקרא גוף, ששם שוכנות הנשמות לפני שהן באות לעולם. לכן הובא לציון גואל, סופי תיבות גוף, ושכל הנשמות ירדו משם ויתרוקן העולם הזה שנקרא גוף. אז חייב הגוף הזה להתרוקן שם? הוא חייב להתרוקן. אין בן דוד בא אלא עד שיכלו כל נשמות שבגוף, שכל אחד יביא לעולם את כל הילדים שהוא צריך להביא לעולם. אחרי שהוא יביא לעולם את כל הילדים שצריך להביא לעולם, אמרנו, זה יגיעו. אומר רש"י גוף. מה זה גוף? אוצר יש ושמו גוף, ומבראשית נוצרו כל הנשמות שעתידין להיוולד וניתנו לשם, לעולם הזה שנקרא גוף. אתם יודעים כמה דורות מראש יהיה? ודאי, ודאי. ידוע? כן. לכן כביכול, כן, מפה נכנס השאלה, מפה נכנס השאלה, אם אפשר לעשות, לדוגמה, הפסקה בלהביא ילדים. האם אפשר לעשות הפסקה, אישה מביאה ילד שתיים, לפעמים קשה לה, הרבה קשה לה, והיא אומרת, הרב, אני יכולה לעשות הפסקה? אז לכאורה, לפי הגמרא הזאת, לא. למה? כל הנשמות צריכות לבוא לעולם. אתה לא יכול לחסוך ילד אחד. לפי ההלכה, אין כזה דבר בתורה שאישה תתעבר פעמיים בשנתיים. למה? שנה הריון, שנתיים הנקה. לכן משה ואהרון 3 שנים. אהרון ומרים 3 שנים. עכשיו, היום בימינו, שבוע לא מניקות. היום בימינו, שיש ירידת הדורות, ואישה לא מניקה שנתיים, אלא כל אחת, אולי חצי שנה במקרה הטוב, אני מגזים, אז לכאורה היא יכולה להיות במצב שהיא מתעברת כל פעם. לכן בכזה מצב
מותר לה שנייה, מותר לה מבחינה הלכתית, כן, מותר לה וכזה, אם היא אומרת אני לא רוצה ואני רוצה להביא ילדים כל יום, תביא כל יום, אדרבה. אבל אם היא אומרת לא, הבאתי 2-3, אני צריכה, מותר לה 24 חודש מיום הלידה לעשות הפסק, לא משנה עכשיו כרגע, כדורים או התקן, רחמי, דו-רחמי, הורמונלי, פיזיולוגי, לא משנה איזה, אבל לעשות בשביל ש24 שעות, 24 חודש היא לא תיכנס להיריון. למה? שנייה, למה 24 חודש? כי הגמרא אומרת שאישה אחרי לידה איבריה מתפרקים 24 חודש, לכן 24 חודש, שנתיים, היא פטורה מצומות חוץ מתשעה באב וכיפור. לכן 24 חודש היא יכולה לעשות הפסק. זה לא סותר, כי גם בתורה כל 3 שנים היום והיא מילד, ולא כל 1.5 שנה. כן. אני מכיר זה אחים שנולדו באותו שנה. אחד בינואר, אחד בנובמבר. כן. יש לי בני דודים שיהיו בריאים 9 חודשים לפרוש ביניהם, 11 חודש לפרוש ביניהם. כן. בדורנו, כן, יש ירידת הדורות, נכון. לכן, ברוך אתה אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. לכן גם נזכרתי משהו, כיוון שאני יודע שהשיעור מוקלט, אז התקנו אותי שברוך השם נבחר רב עיר להוד השרון, הרב ארז, שמעתי שנבחר, לפני כמה דקות נאור אמר לי, אתמול, יופי. אז באמת אנחנו רוצים לברך אותו, הבאנו אותו לפה, הורדנו את המועמדות, עשינו הכל למען שם שמיים שהוא יזכה להגדיל תורה. לכן אמרתי לכם, אני פחות מתאים לנושא הזה. ואני רוצה ואני מבקש שבאמת שיהיה את הכוח לפתוח גנים, בתי ספר, ילדים, שיעורים, תורה, נערות, נערים, שיעזור לנוער להתרומם, שיעזור לדור הבא. זה המטרה, ובעזרת השם נברך אותו שלו בהצלחה. אמן. אז בואו נראה עכשיו איזה משהו ככה הלכתי שבאמת קשור לדיינות, לכן הזכרתי. מה הדין? אישה שהביאה תינוק ואחרי הגירושים, אחרי הלידה, התגרשה מבעלה. לפי ההלכה אסור לה להתחתן 2 שנתיים או 3 מחלוקת. למה אסור לה? כי יש לה דין שנקרא דין מנקת. דין מנקת, מה הכוונה? היא צריכה להעניק 2. זה גם היום? אנחנו נגיע להיום. היא צריכה להעניק 2. עכשיו יהיה לה בעל חדש, כל כולו על הבעל, היא לא תעניק את הילד, והילד ימות. באה התורה אומרת, 2 ראשונים, את רק עם הילד או התינוק, הילדה, למה? היא צריכה הענקה. טוב. עכשיו מה הדין? אנחנו בתקופה שמדור המבול לא היה כזה דבר. מעשה שהיה כך היה. באה בחורה, אישה, התגרשה, ואחרי 3-4 חודשים יש לה תינוק, בין חודש, חודשיים, 3, לא יודע כמה, הכירה איזה מישהו, רוצה להתחתן איתו, והוא לא מוכן לחכות עכשיו 2. היא אומרת לו עוד 2 מותר, נכון? חכה 2, הוא לא. או עכשיו או לא. מה הדין? הרי לפי התורה אמרנו שהיא תימשך אחרי בעלה והיא תעזוב את התינוק. אבל היום שיש תחלופה לחלב, שיש, איך קוראים לזה? כן, אוכל מוכן לתינוקות, וברוך השם הילדים כן אוכלים את זה וכן חיים וכן הכל בסדר. לכן בכזה מצב, אם הוא לא מוכן לחכות 2, שואלים אותה כמה עולה, בוא נאמר שהיא באמת תימשך אחרי בעלה והיא תפסיק להעניק. שואלים אותה כמה עולה אוכל לחודש לילד. סתם דוגמה, לא יודע כמה, 500? אוקיי, בוא נאמר עכשיו כמה עבר מהלידה, נאמר 3 חודשים. אז כמה נשאר לך להיות אחראית עליו? 21 חודש, נכון? אסור לך להתחתן 21 חודש. 500 כפול 21 חודש. אתה, שאתה רוצה להתחתן איתה, אתה מפקיד בידינו את הסכום של התינוק, של האוכל שלו בתקופה הקרובה, וכך אנחנו מוודאים שהתינוק הזה יהיה לו אוכל, ואז את יכולה להתחתן. מה עם בגדים? מה זה? עזוב, בגדים לא מעניין. כן, רק אוכל. כי התורה אומרת שהיא לא תדאג לה, היא לא תעניק,
היא עסוקה עם בעל חדש, היא לא תניק. לכן באה התורה, אומרת אני רוצה להבטיח את עצמי מבחינת האוכל. לכן... בכתובה כבר, בחתונה בכתובה הוא מתחייב לדאוג לאישה וכמו כן לדאוג לילדים של האישה. לא, אם זה לא שלו? איפה? מה זה, לפני שהוא מגיע או לא אומר? אתה מתחייב לדאוג לאישה. זה ביניהם, אבל זה לא בכתובה. לא, כאילו אתה מתחייב לדאוג לאישה, כן, יש פה ילדים קטנים, אז האישה... ודאי, אין בעיה, בסדר, לכן הפוך, באנו להקל, שלא יחכו שנתיים, כי הם לא יחכו שנתיים. לכן באה התורה, באה ההלכה, וזה הלכות דיינות, זה באבן העזר, בסימן כ"ח, ושם זה נקרא דיני מנקת. אני חושב שלא הבנת אותו, הוא התכוון לבעל הראשון שהוא חייב לא, לא, לא. לא, הבעל הראשון נעלם. חייב מזונות. אין! אין, זה משהו אחר. אין! אבל אם יש, אם יש, זה משהו מלא אחר. שם. גם אם יש, עדיין הוא חייב להפקיד כסף לטובת אוכל של הילד. אם היא בהיריון סופרים גם שנתיים. אם היא בהיריון, עוד פעם, אם היא בהיריון, אז עוד פעם, ודאי שאחרי הלידה צריכה לחכות שנתיים, אלא אם כן, כמו שאמרנו, בהיריון רוצה להתחתן. והיא גרושה? גרושה. אין בעיה, אין בעיה, היא לא נקראת מנקת. מתי היא מנקת? אחרי הלידה. מי יודע מה ילד יום? כן, כל עוד שזה, מדובר על דיני מנקת, שהיא מתחילה להניק. כן? לדוגמה אם היא בהיריון. והוא כן, אם היא בהיריון, והוא אומרים לו, תשמע, אבל אתה יודע שעוד חודשיים היא צריכה ללדת והיא צריכה, זה הוא צריך להפקיד את הסכום של זה. אבל לא מחכים לה שנתיים. אז לכן, זה בעצם מה ש... לא, אבל הרב אמר שבימינו לא צריך לחכות שנתיים בשביל להיכנס להיריון, כאילו, רק אם לא, להתחתן. להיכנס להיריון זה משהו, להתחתן. אבל הוא רוצה להתחתן איתה, לכאורה היא לא יכולה להתחתן, יש לה דין מנקת. אתה לא רוצה לחכות, תפקיד את הכסף כמה שווה שנתיים אוכל, ואז אתה יכול להתחתן איתה. ועוד פעם, יש עוד תנאי, שהיא תעביר אותו גם לאוכל השני, ורואים שהוא מסתדר, ואחרי שרואים שהוא שבועיים אוכל ולא מקיא והכל בסדר, רק אז הם יכולים להתחתן. צריכים 10 ימים לראות שהתינוק באמת אוכל והכל בסדר. אם לא, היא לא יכולה להתחתן, כי היא צריכה להניק אותו. טוב. לכן זה נקרא גוף, שכל הנשמות שבגוף צריכים לרדת למטה. עכשיו למה באמת צריך לחכות לכל הנשמות שבגוף? למה צריך לחכות לכל הנשמות שבגוף? אז אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? משל חתן וכלה שנמצאים בחופה, והרב הגיע, והתזמורת הגיעה, והאוכל מוכן, ואפילו יש בכניסה איזה משהו לאכול, איזה 300-400 מנות פתיחה, אני יודע מה, 300 דוכנים, כאילו זה לונה פארק. דוכנים, וזה, כן, ובופה, הכל מוכן. טוב, הרב שואל, אפשר להתחיל? אומר האבא של החתן, לא. חכה. מה קרה? אחד האחים עוד לא הגיע. מה עושים? חכים לו, מה נעשה? איפה אתה? אני פה. פותח את הדלת, אתה יכול להתחיל. אומר לו, אפשר להתחיל? לא. יש עוד אחד שלא צריך להגיע. הקדוש ברוך הוא, מלך המשיח כתוב, דבר סוד עצום. מלך המשיח יושב וכל יום חובש לעצמו פצעים. כל יום, מה, הוא עובד במד"א? מה זה? מלך המשיח כל יום עושה תחבושות? הכוונה היא, הקדוש ברוך הוא רוצה להביא את הגאולה עכשיו. מבחינת מלך המשיח הוא כבר חבש את היד שלו, יד השם רוממה, הוא מוכן להביא את הגאולה עכשיו. אמר לו הקדוש ברוך הוא חכה. למה? פלוני אני מחכה לו שיחזור בתשובה. הוא חזר, נכנס, נו אפשר להתחיל? רגע, יש לי אותו ויש אותו ואותו, למה אני רוצה בגאולה? את כולם. לכן זה מתעכב. אז למה אומרים ש... זה מה שהמשנה אומרת. משל למה הדבר דומה? משל לאונייה שנוסעת בים. בא אחד התחיל לחפור חור בחדר שלו. אומרים לו כולם,
אתה מטביע את כולנו. אומר, מה, אני בחדר שלי? אתה לא בחדר שלך. כולנו באותו אונייה, כולנו באותו סירה, אם אתה טובע כולם טובים. לכן יש לנו חובה, עם ישראל ערבים זה לזה. הרי מה אכפת לנו ללכת ולהגיד תורה? מה אנחנו אנשים כל כך צנועים, כל כך ביישנים, לבוא ולהגיד לבן אדם, תשמור שבת, תשמור טהרה, אלא, אומר משה רבנו, כן? השם יתעבר בי למענכם. אומר משה רבנו, אני מבחינתי רוצה להביא את הגאולה עכשיו. אתם יודעים למה? כי זה רב עם זה, וזה רב עם זה, וזה רב עם זה, וזה רב עם זה, וזה. יש עיכוב. שאנחנו נהיה בלב אחד, אז לא יהיה עיכוב. זה מה שאומר הנביא. אומר הנביא, קוראים לזה בהפטרה. מדוע לא בא בן ישי גם תמול, גם היום, אל הלחם? ככה כתוב בפסוק, נכון? מדוע לא בא בן ישי גם תמול, גם היום, אל הלחם? אומרים רבותינו, אתה יודע מדוע לא בא בן ישי? אתה יודע למה לא בא גאולה? כי גם תמול, גם היום. אתמול, היום, אותו דבר. לא משתנים, לא מתקדמים, לא פותחים את הדלת ונכנסים. מדוע לא בא בן ישי? גם תמול היום, כי גם תמול וגם היום אותו דבר. לכן צריך לעלות במה שאפשר. ביום שנראה את הבית כנסת הזה מלא בכולם. בגלל זה מתפללים הרב, הם מבקשים. נכון, נכון, ודאי. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אין בן דוד בא עד שיכלו כל הנשמות שבגוף. כל הנשמות שבגוף. שנאמר, כי לא לעולם אריב ולא לנצח אקצוף, כי רוח מלפני יעטוף ונשמות אני עשיתי. אתם יודעים מה כתוב פה? אומר רש"י, כי לא לעולם יריב לאחר זמן הגאולה. אנחנו רואים היום מלחמות מלחמות, מלחמות מלחמות. עוד מעט אמרתי לכם, יזרקו גרעין כמו גרעינים. עוד גרעין ועוד גרעין ועוד גרעין, והעולם יגיע לאיפה שהוא צריך להגיע ולאיפה שמגיע לו להגיע. ולאיפה שהגיע הזמן שיגיע. בעבר 5,786 שנים הגיע הזמן. אומר הקדוש ברוך הוא, כי לא לעולם אריב. מה זה לא לעולם אריב? אומר רש"י, לא לעולם תראו מלחמות. לא באנו לעולם רק מלחמות, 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 מלחמות. לא בשביל זה באנו לעולם. אנחנו מסתכלים, כן, אם יעבור פה טייס, ינשקו לו את הידיים. אם יעבור תלמיד חכם, יגידו לך לצבא. איפה הגענו? אומר רש"י, לא לעולם אריב, הכוונה שלא לעולם תחיו עם נשמות, עם מלחמות. ולא לנצח אקצוף מלגאול אתכם. כי רוח מלפני יעטוף, כי רוח אשר לפניי ונשמות שבגוף הוא יעטוף, הוא המאחר כמו העטופים ללבן ונשמות שאני עשיתי, כן? אז אומר הקדוש ברוך הוא, כל אחד ואחד זה נשמה שהיא הבת שלי. כל נשמה, כן, כמו שכתוב, את ביתי נתתי זה נשמה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא יוותר על שום נשמה. שכולם יהיו ביחד, שכולם יחזרו, אנחנו נהיה בגאולה. אבל, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא אתן לכל העולם לסבול, אלא צריך שיהיה רוב, כמו מאזניים. שיהיה 51 יהודים, 51% יהודים בארץ ישראל שומעים תורה ומצוות, שיהיה גאולה. 51 מספיק. לא תמה. למה? אנחנו רחוקים מאוד. לא, כי יש כאלה עד שלא כולם יחזרו. לא. אין העולם נידון, על פי רובו, האדם נידון, עשה מצווה אחת, השרב שהכריע אותו, ואת כל העולם כולו לקו זכות. מצווה אחת של יהודי אחד. לא תמה לא בנו לעולם, אלא כמי שלא בנו לעולם. והם רדי לא חטאו לא אבו מייטה, אם לא היה חטא אדם הראשון, חטא העגל לא היינו באים, והכתיב בפרשת יבמות ופרשת נחלות על תנאי. ומכתיב קרא על תנאי, אין. דאחי אמר רבי לוי, מהי דכתיב הערב ויהי בוקר יום השישי, מלמד שישנה הקדוש ברוך הוא מעשה בראשית ואמר, אם ישראל מקבלים את התורה מוטב, אם לאו, הריני מחזיר אתכם, את מי? את השמיים ואת הארץ, לתוהו ובוהו. אומרת הגמרא, דבר פלא פלאים וצריך להבין אותו, לעומק. מה שואלת התורה? הרי יש לנו תורה, כתוב בנחלות, כתוב בירושות, כתוב בזה. אם היה גאולה במעמד הר סיני,
אז מה עושים עם התורה? איפה כבד את אביך? כולם מלאכים. אני אמרתי אלוהים אתם. אם כולם מלאכים, מה עושים עם התורה? לא תרצח. אין כלום, לא תנאף. כמעט אין כלום. מה? יפה. חוץ לא מלמוד רק זה, תורה. אומרת הגמרא, בפרשת נחלות מה? מי יעביר את הנחלה לבן שלו? מי יגדור את הגדר? מי יקטות את התפוזים? מי? כולם מלאכים. מה אומרת התורה? מה אומרת הגמרא? איזה תירוץ? על תנאי נכתבה התורה. שאם תחתרו, תקבלו את התורה הזאת, של נחלות, שלא תרצח, שלא תנאף, שלא תגנוב. לכן התורה נכתבה על תנאי. אבל אם לא הייתם חוטאים, לא הייתם צריכים את התורה הזאת. הייתם צריכים תורה אחרת. לוחות הראשונות. שם אין עניין של פיזי לא תרצח. שם הכל רוחני. אדם לומד לא שוכח לעולם. לכן בגלל שחטאתם, קיבלנו את התורה שהיא גשמית. שהאתרוג הוא אתרוג, והלולב הוא לולב, והתפילין הוא תפילין. יותר משתיים. לכן אומרת התורה, על תנאי קיבלנו אותה, שאם, כמו בערב, ויהי בוקר, כמו שעכשיו, שהפרנו את התנאי, ועשינו עגל, ולכן קיבלנו את התורה הזאת שהיא גשמית, אותו דבר, גם אם עכשיו התורה הגשמית לא נלמד אותה בכלל, גם נרד דרגה, למה? לתוהו ובוהו, כמו שאמר הקדוש ברוך הוא, אם ישראל מקבלים את התורה, מוטב, אם לאו, הרי אני מחזיר אתכם לתוהו ובוהו. יכלתם להיות בלוחות ראשונים, יכלתם להיות בלוחות שניים, ויכלתם להיות בתוהו ובוהו. לוחות ראשונים הפסדתם, לוחות שניים עכשיו קיבלתם אותם. חיים עם לוחות שניים, התורה שלנו. גם אם זה לא תפסיקו, תוהו ובוהו, עוד דרגה. כל זה היה בחטא העגל. עכשיו, שואלת הגמרא, אם אתה אומר לי שחטא העגל נכפה על עם ישראל, וחטא דוד נכפה על דוד המלך, ואם אתה אומר לי, אמר יש לקיש, תגידו תודה, אם לא חטא העגל לא היינו באים לעולם, אז איך כתוב בתורה, מי ייתן והיה לבבם זה להם לירא אותי כל הימים? על מי נאמר? על דור העגל. איך הקדוש ברוך הוא אמר הלוואי וכולם יהיו כמו הדור הזה? אבל זה דור של עגל, עשו עגל. והקדוש ברוך הוא אמר מי ייתן והיה לבבם זה להם לירא אותי, הלוואי כל הדורות יהיו כאלה. אלא אומר הקדוש ברוך הוא לבטל מהם מלאך, לבטל מהם מלאך המוות אי אפשר, שכבר נגזרה גזרה. ברגע שעשינו את החטא העגל ממשיכים להביא ילדים לעולם, אבל נגזרה גזרה, שמה? מעפר באת ולעפר תשוב. לבטל מהם מיתה. אבל אם אפשר לבטל את מלאך המוות, ברור שאפשר את המיטה. מיטה מלאך המוות עשו. אבל יכול להיות מיתת נשיקה. אז כולם מיטת נשיקה. כמו צדיקים, למה לא? כולם? לכן אומרת התורה שגם מלאך המוות יש לו אפשרות. אז היה במשיח, אם ככה הם כולם מיטת נכון, נשיקה. נכון. הרי כתוב שאדם שרוצח, חס ושלום, השם ירחם, לא יהיה לו חיים אחר כך. למה? מלאך המוות מקטרג עליו. מדוע? זה העבודה שלי, לקחת נשמות. הוא גנב לי את העבודה? בטח. מי אתה? מי שם אותך להיות מלאך המוות? אתה בשר ודם. אתה צריך לחיות. אתה צריך לחיות ולדאוג שכולם יחיו. ואתה צריך לדאוג שלכולם יהיה טוב. ואם אדם רוצח, והמלאך המוות אומר לו, זה התפקיד שלי. מי יתיר לך לקחת נשמות? לכן רודף ומקטרג אחריו כל הזמן. לכן דמי אחיך צועקים אליי מן השמיים, מן האדמה. למה דמי אחיך? הדמים של מלאך המוות, שהוא אומר, מי אתה בכלל שתיקח את הנשמות? אני לוקח נשמות, לא אתה. לכן רודף אחריו. אתה לוקח לי את העבודה, לוקח לי את הפרנסה כביכול. גזל. כן? לכן לבטל מהם מלאך המוות אי אפשר, שכבר נגזרה גזרה. כבר נגזרה גזרה שיברא מלאך המוות. לבטל מהם מיתה אי אפשר, שכבר נכנסה מיתה. כתוב בתורה, כן? לא קיבלו ישראל את התורה, אלא כדי שלא תהיה אומה ולשון שולטת בהם. שנאמר למען ייטב להם ולבניהם לעולם. זאת אומרת, באה התורה לרמוז לנו על תקופה של ימות המשיח. בימות המשיח עדיין יהיה מיתה.
עדיין יהיה מיתה, זה עוד לא תחיית המתים. בימות המשיח אנחנו נהיה פה במצב של גוף ונפש, כמונו, כמו אנחנו, כמו עכשיו. יהיה בית מקדש, כל אחד יזכה לנבואה, אבל נהיה פה בשר ודם, יהיה פה אוכל, יהיה פה שתייה בימות משיח. כמה זמן? 40 שנה או 70 שנה, לנוח. אבל, כן? אבל מה כן יהיה בימות משיח? שלא תהיה אומה ולשון שולטת בהם. שלא תהיה אומה ולשון. אנחנו רואים היום מאיימים עלינו מדינות. מדברים עלינו מדינות, מדברים עלינו אומות, מדברים עלינו ממלכות. נשמיד אתכם, נהרוג אתכם, נעשה לכם. זה מה שהולך להשתנות. לא יהיה את זה יותר. לא יכול להיות. ברגע שיבינו מה זה יהודים, מה זה הקדוש ברוך הוא, מה זה ירושלים, מה זה עם ישראל, מיתה יהיה. יהיה מיתה. מלאך המוות יהיה עדיין חי. כן? אבל אומה ולשון לעולם לא תדבר. הפוך. כל מלך, כן, בשביל להיכנס לדרוך באדמת ישראל, יביא איתו יהודי. שזה הגיע. לא שומע. איך נדע שזה הגיע, המשיח, כמו שאת אומרת שעכשיו אנחנו נהיה חיים? יודע לנו, נהיה תמותה. אליהו הנביא יודע לנו. אז קודם כל שלחתי לכם את אליה הנביא, לפני ביום הגדול הגיבור והנורא. 3 ימים יש שופרות, ויש 3 ימים של תשובה. ו3 ימים יהיו לא פשוטים. אצל אשכנזים, לפי הרמה, בהקפות של אשכנזים, אז הם מקיפים ואומרים, הצילנו מ3 ימים, הצילנו מ3 ימים, הצילנו. איזה 3 ימים? 3 ימים האלה, שיהיה בלבול, שיהיה פה גרעין כמו גרעינים, ולא ידעו, כמו שאמר מדרש, לא נדע אנה נלך ואנה נבוא ואנה נברח, עד שאומר הקדוש ברוך הוא, כל מה שעשיתי לא עשיתי, אלא בשבילכם. אומר המחילתא, לא נקראת המחילתא. כתוב במחילתא. אחרי זה אני אסביר לך. אומרת המחילתא. בשעה שמלך המשיח בא, עומד על גג הבניין, עומד על גג בית המקדש ואומר, ענבים, הגיע זמנכם להיגאל, ואם אין אתם מאמינים, ראו באורי שזורח עליכם. אתם לא מאמינים שהגיעה הגאולה? לך למראה, לך תראה איך אתה נראה. ראו באורי שזורח עליכם, כמו שכתוב אצל משה רבנו, והוא לא ידע כי כהן אור פניו. זאת אומרת לא נאמין. איך יכול להיות? זה בלגן, מה הקשר גאולה? ראו באורי שזורח עליכם. ככה תתבשר הגאולה. הנובים, הגיע הזמן גאולתכם. לכן, בעזרת השם, ככה אנחנו נדע. שבוע הבא ב-12:30. היום. יעקב, אתה היום בקולות תשמעו. אני אמרתי, אלוהים אתם. כן? אז שואלת הגמרא, נחזור לשאלה. אני אמרתי אלוהים אתם וחיבלתם מעשיכם, אכן כי אדם תמותון וכי 11 תיפולו. רבי יוסי נמי, כתיב למען ייטב להם ולבניהם לעולם. טובה הוא דאביה לעולם, המיתה איקה. איך אתה אומר עוד פעם שיש טובה לעולם? הרי יש מיתה עדיין. אז עוד לא תחיית המתים. אמר לכיוון דלק המיתה, אין לך טובה גדולה מזו. מה הכוונה לעתיד לבוא? לעתיד לבוא לא יהיה אדם יותר דואג מהמיתה. די, היה מיתה. הוא כבר עבר את המיתה. עבר, עכשיו אין לו מה לדאוג. שהוא בעולם הזה, הוא דואג. יבוא יום, יהיה פירוד. כולנו נעבור את זה, אחרי 120, כולנו היינו שם, האבות שלנו שם, ורוב העולם שם, והכל שם, ופה אין כלום. זה יקרה. אבל אחרי שזה קורה, גמרנו, כבר לא צריך לדאוג מהמיטה. לכן רב כהנא לא רצה לחזור.
כן, אמר לו את השיר. אמר לו, עברתי פעם אחת, פעמיים אני לא עובר. את ההיפרדות הזאת, פעמיים אני לא עובר. אומרת הגמרא, לא מדובר על מיטה אמיתית של הגוף. מהי מיטה? עניות. אומרת הגמרא, לא מדובר על מת אמיתי, אלא אני חשוב כמת. דאמר מור, 4 חשובים כמת, ואלו הן. אני, מצורע, סומה, ומי שאין לו בנים. בנים. רגע, בבנות זה לא עכשיו? למה רק בנים? כוונה שאין לו ילדים. ילדים. זה לא רק בנים. מה כתוב אבל? לא מה כתוב, אני שואל. למה רק בנים משהו? בנים זה כללי, זאת אומרת בנים זה גם... תן לנו להסביר למה בנים, אבל הכוונה לבנים, הכוונה שאין לו פריה עורביה, בן ובת. פריה עורביה, גם בנים וגם בנות. שלא יהיה אפליה. 4 חשובים כמת. אני, מצורע, סומה ומי שאין לו בנים. דכתיב כי מתו כל האנשים המבקשים את נפשך. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תחזור למצרים. מתו כל מי שרדף אחריך. שואלת הגמרא, מי רדף אחריו? דתן ואבירם. הם לא מתו. הרי עוד נתקלנו בהם בקורח. איך מתו? אלא כיוון שירדו מנכסיהם. כיוון שדתן ואבירם הסתכסכו עם המלוכה ולקחו להם את הכסף, אומר אין להם כוח לעשות כלום, חזק וברוך. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, בוא, דתן ואבירם שלם כסף, רדפו אותך. עכשיו חשובים כמת, בוא. מפה אתה רואה, אני חשוב כמת. הומלס, מה יעשה? לא קשור לתורה. יש כל הומלס עשיר. מה? הומלס עשיר? כן, זה לא קשור. אמרת שמי רדף אחריו? דתן ואבירם. כן. ראינו אותם אחר כך, אין זמנים בתורה, יש איזה משהו. לא, אבל פה ראינו מפורש, אתה ראינו גם בשמות, ויקרא, במדבר. רגע, יש פה חידוד בסומס עשיר. יש- אלה שחוקים ברחובות עם עשירים? אין לו דאגות, אין לו יש אנשים, יש אנשים מסוימים, מסיבות מסוימות, ולא ניכנס למה, שיש להם בעיות פסיכולוגיות מסוימות, ויכול להיות שיש להם כסף ויש להם הכל, והם מעדיפים לחיות באזור נוודים, או במדבר, או במקור, או בים, או ב... לא, אלה שאני רואה ברחובות האלה לא, בלילה. אי אפשר לדעת. עוד פעם, יכול להיות, לכאורה, יכול להיות שכן. יכול להיות שכן. מקבצים, והיה להם מיליונים בבית אחרי שהם מתו? נכון, נכון. אני אגיד לך מה. יש מי שברמתיים מקבצת ויש לה ים כסף. לא, זה לא. לא, דבר אלה שבראו אותם ברחוב הם הזה יושבים ברחוב. לא הולך לבית, זה אני מכיר מלא. נפטרו, נכנסו להם לבית, מצאו מיליונים מתחת למיטות. זה נכון, כן. אי אפשר לדעת. הכוונה פה, תכף נראה, הכוונה פה גם לא על כסף, תכף נראה מה זה אני. הכוונה פה לא על כסף. אני זה אין לו תורה. בדיוק, אני בדעת, אין עניות אלא בדעת. מה, אם יש לו קוטג' הוא עשיר, אם אין לו קוטג' אז הוא עני, אין עני אלא בדעת. כך אומרת הגמרא, אז תכף נראה. זה לא אני בממון? לא, פשט הדברים אני בממון, פשט הדברים מצורע, פשט הדברים סומה, פשט הדברים יש לנו בנים. אני למדנו מדתן ואבירם, הלאה. מצורע, איפה כתוב? אומרת מרים, אומר משה רבנו על מרים, אל נא תהי כמת. אחרי שמרים קיבלה צרת, אומר משה רבנו, אל נא תהי כמת, אשר יאכל אביו חצי בשרו, אין לה רפא נלה, אין לה רפא נלה. אתה רואה מפה שקרא למרים כמו מתה. למה היא קיבלה צרת, מרים? אז אתה רואה שמצורע חשוב כמת. אבל מה זה שהוא אומר, אל נא תהי כמת, מה זה תלוי בה? לא, אומר הקדוש ברוך הוא, כביכול, אומר אהרון למשה. אל נא תהי. אומר אהרון למשה רבנו, תתפלל על אחותנו, שלא תהיה כמתה. לשון זכר דיברו, לשון קודש. אבל הכוונה על מרים, תתפלל עליה, שלא תהיה כמתה. מפה אתה רואה מת חשוב כמצורע. סומה דכתיב, במחשכים הושיבני כמתי עולם. במחשכים הושיבני כמתי עולם. מה הכוונה? כמו שאדם במחשכים נקרא מתי עולם, כי הוא לא רואה, חמאס ושלום, הוא לא רואה אף פעם מה. הוא לא רואה אף פעם מה זה בן אדם, מה זה בריאה. מדובר פה על סומה מלידה. לא אדם שנהיה סומה עם השנים. סומה מלידה. יש הבדל. למה? אומרת הגמרא,
סומה מלידה, אין רפואה למכתו. סומה עם התחלת חיים, יש רפואה למכתו. זאת אומרת ככה, אם תינוק ב-40 יום הראשון שלו, שהוא אף תינוק לא רואה, אם הוא ראה צללים, ואנחנו לא יכולים לדעת, כן? אישה נותנת שחור שבעין, הבעל נותן לבן של בעין. איך רואים? דרך הלבן או דרך השחור? שחור. כי העולם הזה מידת הדין, העולם הזה נוקבה, העולם הזה זה האישה, העולם הזה זה אדנות, לכן רואים דרך השחור. העולם הבא, מקיף, עיגולים, אבא, לבן, עולם הבא. טוב, יוצא מה שפה בעולם הזה, כן? אדם מקבל מהאישה את הראייה בעין. אז סומה... הראייה בעין זה לא השם נושא? כן, אבל דרך השחור של העין. דרך השחור של העין, לא דרך הלבן. אנשים חושבים שרואים דרך הלבן, לא. בעולם הזה רואים דרך השחור. לעתיד לבוא נראה דרך הלבן. לכן אנחנו רואים את התורה היום שחור על גבי לבן. לעתיד לבוא לא יהיה שחור על גבי לבן, יהיה לבן כמו שהיא. כי הלבן בין השחור הוא תורה בפני עצמה. זה התורה של העתיד לבוא. לכן כתוב בתורה אש שחורה על גבי אש לבנה. מה זה אש לבנה? תגיד לי אש שחורה על לבן, מה זה אש לבנה? יש פה אש לבנה, שזה לוחות הראשונים, שזה כמו שדיברנו כמה פעמים, מה זה לוחות הראשונים. יש פה אש שחורה, שזה של העולם הזה. לעתיד לבוא יהיה לנו עוד 2 חומשים. חצבה עמודיה 7 חומשים. איפה חומש יהיה לנו? במדבר יש לו 3 חומשים. ויבנסו אהרון חומש 1. קום השם חומש 1, נון הפוכה, כל אחד חומש. אז בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, דברים, נון הפוכה ונון הפוכה, 7 חומשים יהיה לנו לעתיד לבוא, על זה נאמר חצבה עמודיה 7. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, תורה חדשה מאיתי תצא. מה זה תורה חדשה? 2 חומשים חדשים שלא הכרנו אותם. איפה לא הכרנו אותם? הכרנו אותם, רק מה הם עכשיו בלבן. לכן זה שחורה על גבי לבנה. תנאים, מישהו יודע אותם? כן, ודאי. זה נקרא תורה של העתיד. אז לכן סומה חשוב כמת. אז אם אדם נולד סומה ב-40 יום הראשונים, הוא לא יכול לראות לעולם. אבל אם ב-40 יום הראשונים הוא ראה מקיפים, על ידי טיפולים, על ידי זה הוא יכול לראות. זה לימד הרמב"ם את מלך מצרים. מלך מצרים היה לו רופא רמב"ם. יותר נכון, שר הבריאות של מצרים, וביקש לפטר את הרמב"ם. למה? כי זה שקר. הוא אמר להם, אני יכול להביא עיוור מלידה, ולרפות אותו. אומר הרמב"ם, אני רוצה לראות את זה לידי. באמת קבעו את הזה, בא שר הבריאות, בא שר הזה, כל השטויות שלהם, בא, עשה סמנים, עשה זה, והרמב"ם בדק אותו שהוא עיוור ממש, ואחר כך באמת פתח את העיניים. התחיל לראות. כולם כפיים. הרמב"ם אמר, אין בעיה. בוא, לחץ לו יד, שואל אותו, איזה צבע זה? אומר לו, אדום. שקרנים. אם הוא היה עיוור מלידה, מאיפה הוא יודע מה זה אדום? אלא מה עשיתם? עיוורתם אותו, ופתחתם לו, ושאני בדקתי, הוא היה עיוור, נכון? אבל הוא לא עיוור מלידה, איך הוא יודע מה זה? יפה מאוד. אז לכן, אדם שנולד ככה, אומרת הגמרא, ואין חוכמה ואין תבונה ואין עצה נגד השם. אז אמרנו, זה אמרנו, סומה אמרנו, אין לו בנים. דכתיב, אומרת רחל ליעקב, אבא לי בנים, ועם עין מתה אנוכי. אתה רואה שהיא אמרה או בנים או שהיא מתה. מה, למה את לא יכולה לחיות? תחיי, תאריך ימים? לא, אישה אין אישה אלא לבנים. אישה אין לה בן בת, אין לה, מה יש לעשות בעולם הזה? היא צריכה בנים, היא צריכה ילדים, היא צריכה להתעסק איתם, היא צריכה לדאוג להם, מה היא תעשה? לכן אומרת רחל, אבא לי בנים ועם עין מתה אנוכי. אז רואה מפה שמי שלא בנים חשוב כמת. עכשיו, לקראת סיום, נראה איזה משהו. מה זה אבא לי בנים ועם עין מתה אנוכי? הרי לכאורה, רגע, אל תסגרו. הרי לכאורה, בסוף בא לבן, איך היא קרא לו? לא, רחל. יוסף. למה? אומרת התורה, יוסף השם את חרפתי. אסף השם את חרפתי. לכן בתקרא את שמו יוסף.
איזה חרפה יש פה? לא, יוסף זה לא יוסיף לי עוד. בסדר, אבל מה כתוב בתורה? אסף השם את חרפתי, ותקרא את שמו כאילו שהיא קיבלה יוסף. בנים. שתי השפחות, כל אחת הורידה 2, ואחותה הורידה 6. אז מה והיא סוף סוף ילדה את הראשון. לא, חרפתי שאמרה אם אין לה, אני מתה. זה חרפה, היא הגבירה. זה כאילו היא חזרה תהיה בה. בלי ילדים, אז היא לא שווה. אם לא בא יוסף אותה בחרפה. למה? ילדים. אבל יש בנימין. אז זה הפשט באמת, לא, אבל עוד לא היה יוסף. לא יודע, אבל זה הפשט באמת. אומר רש"י, מביא מחילתא, אומר רש"י, עד היום, זה מדהים לקרוא את הרש"י הזה, אומר רש"י, עד היום, כל מי ששבר כלי או משהו, היו באים אליי בטענות. מהיום, בנך שבר, בנך עשה, בנך קלקל, ותקרא את שמו יוסף, אסף השם את חרפתי. עד עכשיו, כל מה שנשבר האשימו אותי. עכשיו שיש לי ילד, הילד עשה, הילד. ותקרא את שמו יוסף. אז בשביל זה תקראות לו יוסף, כאילו... לאסוף את התלונות. שאלה. לא, יש פה משהו. בואו נראה מה יש פה. הנה. בני רחל, יוסף ובנימין. מה זה ותקרא את שמו יוסף? אז כמו שאמרנו, אומר רש"י, שכל מקום שהיה נשבר, היו אומרים שזה בגללו. עכשיו, אסף השם את חרפתי. עכשיו זה לא בגללי. מה זה, גם דברים שהוא לא עשה? אומרים זהו? באים הביתה, קרה משהו היא בבית. שברה, אומרת מי זהו? בבית? כן. אז זה מה שואל, גם אם הוא לא שבר, היא שברה כן, את זהו? כן. יש מי להאשים. יש על מי להוציא. זה הפשט. לכן תראו. אומרת התורה, זה באמת מתאים לרחל שבזכותה הגאולה. הרי רחל הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, אברהם יצחק ויעקב, ואמר להם התפילה שלכם לא שווה ליד התפילה של רחל. הקדוש ברוך הוא אמר לרחל, מיני קולך לבכי והנך לי מדמעה, הלא אנוכי טוב לך מ10 בנים, כה אמר אדוני. אז רחל, אנחנו מבינים מה זה רחל? אלא אומרת רחל, ודאי שאישה שרוצה ילדים ומתפלל כל כך הרבה על ילדים, שבא לילדים, ודאי שהיא מרגישה בשיא העולם, ודאי שכל כולה, כל שכן רחל, עוד מי הביאה? את יוסף, זה לא הבאנו עכשיו, יוסף הצדיק הביאה. אבל אומרת רחל, טבע האדם, להודות על הדברים הגדולים. על הדברים הקטנים, לא מודים עליהם. השם, תודה רבה על החיים. בסדר, חזק וברוך. לא, השם, תודה רבה על שאני יהודי, וילדים, ועל הכסף, ועל העבודה, ועל הצרות, ועל העניינים. לפרט, פרטי פרטים, אומרת רחל, אני כל הזמן רוצה לזכור גם את הדבר קטן, שגם פעם היו שוברים, היו מאשימים אותי שזה שולי, גם את זה כבר אין לי. ככה אני אזכור תמיד את הדברים הקטנים שהקדוש ברוך הוא עושה איתי, את החסדים הקטנים. גם דבר כזה קטן שאם שוברים ואומרים גם עכשיו יש לי פתרון, אני מוכנה לקרוא לו יוסף, שכל החיים אני אזכור גם את הדברים הקטנים האלה. זה הכוונה, מצד הכרת הטוב. כן, זה כביכול חיפרה על הכל. הלאה. עכשיו. אומר הזוהר הקדוש. הבה לי בנים, ועם עין מתה אנוכי. אומר הזוהר, מה זה אהבה? מה זה אהבה? תפלל עליי, מה זה אהבה? אומר הזוהר, אהבה, אמן, בן עמדתה. מה הקשר עכשיו? רחל, אמן בן עמדתה. אהבה, הרי מה זה הלשון? מה זה אהבה? אהבה לי בנים. שמואל ושאול? גבעת שמואל ושאול? תן לי, נכון, תן לי, תפלל עליי. ויתר יצחק לנוכח אשתו, בסדר. מה זה אהבה? אמן בן עמדתה. שני בנות, רב שאול שלא הרג את... אבא זה לשון ציווי. אומר הזוהר. אבא לי בנים. כתוב בפסוק. ואלה נקרון איסורין של אהבה. של אהבה אינון, ולאו מיני דעה וברנש של אהבה אינון, להתפגם נאורה של אהבה זוטה, להתחיה מאהבה רבה. כך אילן אינון חברים משותפים בעדה. אומר הקדוש, אומרת רחל ליעקב, אני חייבת להיכנס שותף איתך ועם הקדוש ברוך הוא. למה? כי תבין,
אם אתה לא תתפלל עליי ואתה תגיד לי, כמו שיעקב ענה לה, אמר לה, תחת אלוקים אנוכי, הוא קיבל עונש. אמר הקדוש ברוך הוא, ככה עונים את העגונות? ככה אתה עונה לאישה שמחכה לילדים, תחת אלוקים אנוכי? נתן לו עונש הקדוש ברוך הוא על יעקב. נכון, מה למדנו? איך מפייסים? אני אתפלל, אני אקנה, אני אעשה, אני... מה לעשות? מה את השיעור הקודם? אני והפך בגלל. כן, בקיצור, אז לכן אומרת התורה, אומר הזוהר, אמרה רחל ליעקב, אין המן בן עמדת הנופל אלא בידיה של רחל. כך אומרת הגמרא. הרי מי נפל? מרדכי, בן שמעי, בן קיש, בן ימיני, שבא מרחל. לכן אומרת רחל, כיוון שהמן נופל רק בידיים של הבנים שלי, לכן אם לא יביא לי ילדים, תדע לך, מתה אנוכי. מי זה אנוכי? אנוכי השם אלוקיך, כי הוא ישמיד, יהרוג ויאבד גברים, נשים וטף ביום אחד, והוא יגמור את כל היהודים. אין יותר אנוכי בעולם. לכן אמרה לו, אומר הזוהר הקדוש, אבא לי בנים, אבא המן בן עמדתה. כי אם לא תביא לי ילדים, ותדע שבני רחל, הילדים שלה ינצחו את המן, תדע לך, מתה אנוכי. לא אני רק, אלא כל גלות מדי. חד ושלום תיפול. לכן אתה חייב להביא לי ילדים, שיצא מזה שני, ויצא מזה זה, ויצא מזה זה, ויגיע למצב שהם, עד שמרדכי לא יחרב ולהשתחווה. מרדכי היה שתקן, שאול היה שתקן, רחל הייתה שתקנית. לכן אומרת אבא לי בנים, הכוונה המן בן עמדתה. אז זאת אומרת שאם חלילה אם הייתה נפקדת, אז זה היה גזירה שמעת. כן, לכן אומרת התורה, אבא לי בנים. מה זה ואם עין מתה אנוכי? מי זה עין? עין זה אריך. עין זה הנהגה עליונה. עין, כן, כמו שדיברנו כמה פעמים, אין מזל לישראל. עין מזל לישראל. זאת אומרת, עין זה עולם של אריך אנפין, זה עולם הכי גבוה שיש. שאמרנו. לכן אם אתה לא תביא לי ילדים ולא להתיוסף, וחס ושלום יחליט המן, מתי שיחליט להשמיד בהרוג ולאבד, אז מתה אנוכי. מה זה אנוכי? לא יהיה אריך, לא יהיה אנוכי בעולם, הכוונה לא יהיה יהודים בעולם, כל העולם נחרב. לכן מתה, הכוונה זה לא רק אני, אנוכי, כל העולם לא יהיה. לכן הבין יעקב את זה, להתפלל עליה בכל כוחה, ועד שנהיה לה ילדים, שהשם פקד את רחל, שזה היה נס גדול. לכן, למה? כי לא אמרה, היא הייתה הכרה לגמרי. והקדוש ברוך הוא נתן לה. כל האימהות, אבל כל אחד נס בפני עצמו. שרה נס, רבקה נס, רחל נס, לאה נס. עוד רחל בכלל שכתוב ויפקוד רחל, פקידה הרבה יותר קשה, כי רחל גם כן לא היה לאבד ולד. לכן אבא לי בנים, הכוונה להמן בן עמדתה. כמו שאמרנו שיר למעלות, יהי רצון. נכון, מאין יבוא עזרי, לא מאצלנו. הקדוש ברוך הוא יאבד את כל שונאינו וכל המענים למיניהם, וישתתף אותנו גאולה שלמה. לכן יהי רצון ונאמר אמן. ביחניה. שאמרת הקדוש ברוך הוא לראות צדק אחד, ובא להם תורה, מצוות שלמה ומנה, חפץ למען.